היי, היי, חתיכת אפס, אתה לא רואה שאני מחכה פה כבר שעה? יאללה, תעיף, תעיף את האוטו. תראו אותו, איזה חוצפה. איפה נעלמתם? יאללה, תוריד את הפוזה שלך, אף אחד לא מפחד ממך פה. שמעי, זה לא מדויק. מה אתם מפחדים? אנחנו שלושה, הוא כולה אחד. אנחנו שלושה, אז חסרים לנו רק 15. אל תדאג, נועם, נראה לי יהיה בסדר. הוא מאחוריי, נכון? בואו נסיכה קצרה מאחור. זה לא יאמן, כל פעם שאני איתך אני מסתבך! צודק ב-100%. גבר, יש מצב לפלנלית?